משה בטבע, כתבה ריקי זקן. הנה בת פרעה, נסיכת מצרים, ירדה לטבול בנהר המים ביאור. ובנדבת גלים ורחשי הגומה שתה תיבה. שתה את, שתה בלת, והגיע עד לנסיכה. ובת פרעה ניגשה לראות, קרבה לתיבה, ובתוכה ישן תינוק. בתוך תיבה, על אדוות היאור, מצאה בת פרעה תינוק. מצאו חן בעיניה לחייו האדומות, והיא חיבקה אותו חיבוק של נסיכות. עטפה את התינוק ונשאה אותו אמה אל הארמון, אימצה וגידלה אותו. את אדוות הגלים ורחשי הגומה זוכרת הנסיכה. כיצד מן היאור את התינוק משתה. משה הקט אשר בתיבה שט את, שט לו בלט.